ערב טוב, אנחנו מתחילים השבת לקרוא את ספר שמות, ובעצם סיימנו את ספר בראשית בשבוע שעבר עם אותה משפחה של יעקב שיורדת למצרים, ואותה משפחה עכשיו בספר שמות פתאום עוברות כמה מאות שנים, עוברים כמה מאות שנים, זה יכול להיות 200 שנה, משהו כזה, והמשפחה הזאת שהיו 70 נפש, הופכים להיות כמה מאות אלפים. ואז קם מלך חדש על מצרים, שלא אכפת לו שיוסף הציל את מצרים, ולא אכפת לו כמה עזרו לו היהודים, ורק מפחיד אותו הגייס החמישי הזה מבחינתו, יהודים שגרים שם ויש להם אמונה אחרת, והכל שונה ממה שהם רגילים המצרים, וזה לא מתאים להם. ואז הוא מתחיל לשעבד את היהודים. מתחילים לשעבד את היהודים, ובעבודה קשה, ופתאום מגיעים אליו החרטומים שלו, אותם יועצים של פרעה מלך מצרים, ואומרים לו, תקשיב, בעצם תדע לך שבתוך זמן קרוב אמור להיוולד המושיע של היהודים. זה שיוציא אותם מהעבדות הזאת. כרגע יש לך פה עבדים בחינם, לא לאורך זמן. עוד מעט הכל נגמר, חבל, חבל. אומר פרעה מלך מצרים, מה לעשות? איך אני יכול להילחם בדבר הזה? אמרו לו, זה כתוב בשמיים. אמר, אין בעיה, אני כבר אכנס בהם, על ידי זה שאני אזרוק ליאור, ליאור הכוונה לנילוס, למים של של הנהר שנותן חיים למצרים, נזרוק ליאור את כל הילדים היהודים שנולדים. הסיפור ידוע, והמילדות העבריות, שפרה ופועה, לא מיישרות קו עם הסיפור הזה, ולא מוכנות לזרוק את, את הילדים ליאור. עד כאן פרק א' של ספר שמות, שנקרא השבת בתורה. את פרק ב' הבאתי לפניכם. פרק ב' מתחיל בזה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. שימו לב, איש משבט לוי, כן, יש לנו 12 שבטים, יש לנו איש אחד משבט לוי, לא כתוב לנו השם שלו, אנחנו יודעים מהמשך הסיפור ששמו עמרם, והוא לוקח לאישה את בת לוי. קצת לא נעים, כנראה שעמרם מתחתן עם דודה שלו. אנחנו יודעים מהמשך הסיפור שבת לוי זו יוכבת. עמרם מתחתן עם דודה שלו, עם יוכבת. לא כתוב לי השמות שלהם בתורה, אולי כדי לומר, אל תשים על זה דגש, כרגע מה שחשוב זה מה ייוולד מזה, פה העיקר. סתם איש, סתם אישה, ותר האישה ותלת בן, ותרא אותו כי טוב, ותצפנהו שלושה ירחים. איזה קטע. הגזרה של המצרים אומרת שכל אישה שאמורה ללדת, צריך לזרוק את הילד שלה ליאור. נשים יולדות בתאריך שאמורות ללדת. כך בטבע, כל אישה יולדת בזמן שאמור להיות, והנה המצרים ידעו מתי כל אישה צריכה ללדת, והם מגיעים אליה, אומרים, איפה התינוק שנולד פה? קדימה, זרקו אותו למים. איך היא יכולה להצפין אותו, להחביא אותו שלושה חודשים? יוכבת ואמרם, כנראה הילד הזה נולד להם פג. אני מעריך, לא המצאתי את זה, כך אומרים לי המפרשים, שהתינוק הזה נולד לפני הזמן. משה נולד לפני הזמן, כבר גיליתי לכם את שמו, ואז יש לה זמן לשחק איתו, להחביא אותו. המצרים עוד לא מאיימים, עוד מעט הם יגיעו, ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותחמרה בחמר ובזפת, ותסם בה את הילד. ותסם בסוף על שפת היאור. כלומר, כשהיא רואה שכבר נגמרים השלושה חודשים, אין ברירה, לא נעים להגיד, משה יוצא מהארון, כן, יחביא אותו בארון, אל תבינו לא נכון, יחביא אותו מהארון, משה יוצא מהארון, ואז שמים אותו בתוך איזו תיבה שהיא בונה לו, בסוף שם על שפת היאור, כל זה נקרא השבת בתורה. התצפיתנית הראשונה בהיסטוריה, אחותו. אחותו לפי המדרש בזכותה נולד משה. כשהייתה הגזרה של פרעה להשמיד את כל הילדים, אמרה מרים לאבא,
אמרם, למה אתה נפרד מאימא? אמרם לא רצה להביא לעולם ילד שיהרגו אותו המצרים, אז הוא אמר לאשתו האהובה יוכבת, בואי ניפרד. אומרת לו ביתו ששומעת את השיחה, מרים, לא, אל תיפרדו, אתם יותר גרועים מפרעו. פרעו דיבר להשמיד את כל הילדים הזכרים, 50% שתיוולד לי אחות, למה אתם נפרדים? תישארו ביחד ונתפלל שיהיה טוב. אלא שיוכבת יולדת בן. אמרה מסכים לדעת ביתו, אמר צודקת ביתי החמודה, ונשאר עם יוכבת ונולד להם בן. אין ברירה, שמים אותו בסוף, שמים אותו על היאור, ואחותו מרגישה אחריות בגללה, בזכותה הוא נולד, אז היא מתייצבת מרחוק לדעה מה יעשה לו. לאותה נקודה בדיוק ביאור, מכוון האלוקים שוותרת בת פרעו לרחוץ על היאור. הולכת בת פרעו עם הנערות שלה, מגיעה לשם, ותרה את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את עמתה ותיקחהו. זה פסוק שאני כל כך אוהב, רק כדי להוכיח שחייבים לקרוא את התורה בעברית. אולי אמרתי את זה לחלק מכם באחד השיעורים, כי אני כל כך אוהב את הרעיון הזה, שבעצם בת פרעו נמצאת שם ביאור, היא רואה מרחוק את התיבה, היא מסוקרנת, ואז היא שולחת את עמתה. מה זה עמתה? אם הייתי פותח את זה פה לדיון, הייתי מקבל שתי תשובות. עמתה, אולי זו היד שלה. החלק הזה של היד זה נקרא עמה. אבל עמתה, אולי זו השפחה שלה. האם היא שלחה את העוזרת, או שהיא שלחה את היד? המדרש מתאר בתיאור ציורי כל כך יפה, שהתיבה הייתה רחוקה כמה מטרים, ובכל זאת היא שולחת את היד, והיד מתארכת, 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 ותופסת את התיבה, ומחזירה אותה אליה. אם תתרגמו את התורה, פספסתם את היופי של הסימן שאלה, האם עמתה זה זה או זה? לכן צריך לקרוא את התורה בשפתה המקורית, זו העברית. בדיוק דיברנו לפני שבוע, או לא דיברנו, אבל כשהיה 10 בטבת, ב-8 בטבת, יום אבל שירד על העם היהודי, משום שתורגמה התורה ליוונית. תרגום זה פירוש, תרגום לוקח כיוון מסוים ומפספס הרבה כיוונים אחרים. ולכן בואו נקרא את התורה בעברית וכך נשאיר את זה פתוח. ותשלח את עמתה ותיקחיה. היא שולחת את העמה ותפתח, כי אני פותחת את התיבה, ותראה אותה ילד. והנה נער בוכה. שוב, בואו נקפיד על המילים. תראו איזה מגניב. היא לא רואה תינוק בן 3 חודשים שבוכה. וואה, וואה. היא רואה נער. וואה, וואה. מה זה? איך זה יכול להיות? איך כתוב לי בתורה נער? איך הוא נער? אני משאיר את זה פתוח. לא נענה פה על כל השאלות. תבדקו במפרשים ותחשבו לעצמכם, מה זה נער בוכה? למה הוא בוכה? הגיוני. מסכן נשאר שם לבד, במים, אולי קר לו, אולי הוא רעב, ותחמול עליו. הרגע שהאימהי של בת פרעה מתעורר, היא מרחמת עליו, היא מיד מבינה, ותומר מילדי העברים זה. ואז, אומר המדרש, מגיעה אליה אחותו, שעומדת שם מרחוק, ואומרת לה, אולי אני אביא לך אישה להניק אותו? אומרת לה המצרית, אל תדאגי, אני מסתדרת. בת פרעה מביאה איזו אישה מצרית להניק אותו, אומר המדרש, אומר לה פרעה, תפו, חלב לא כשר, לא רוצה לאכול. ואז מגיעה בת פרעה לאותה ילדה שעומדת שם, מרים, ואומרת לה, תודעת מה? תביא לי איזה אישה מהעברים, ברור שהילד הזה הוא ילד יהודי, תביא אישה מהעברים. את מי מביאה? כמובן את אם הילד. מביאה מרים את אמא שלהם, את יוכבת בעצמה. יוכבת היא זו שתגדל את הילד בבית פרעה. מביאה, אני ככה מדמיין את התמונה, מגיעה בת פרעה עם תינוק חמוד ועם הסופר נני שאיתה, ושזה אמא שלו במקרה, היא לא יודעת את זה, או שכן יודעת, אני לא יודע. מגיעה בת פרעה אל אבא שלה ואומרת לו, דדי, דדי, מצאתי את המרגות שהיא חדש, אני רוצה לגדל אותו. אומר לה אבא שלה, ביתי האהובה, אותך אני אוהב. קדימה, את המרגות שהיא עליי, תגדלי אותו. מגיעים החרטומים, אותם יועצים של פרעה ואומרים לו, רגע, רגע, אולי אתה מגדל בבית שלך את זה שיוציא את בני ישראל ממצרים? איך אתה לוקח את התינוק הזה אליך? באיזשהו שלב עושים לו את הניסוי ההזוי הזה, שנותנים לפני משה הקטן שתי קערות,
קערה של גחלים, קערה של זהב, משה רוצה ללכת כמו יהודי טוב לזהב, כי אני מותר להגיד כאן יהודי, מותר לי להגיד הערה אנטישמית, מותר לו, משה רוצה ללכת לזהב, אלא שמזיזים לו את היד, המלאך מזיז לו את היד, והוא הולך לגחלים, ושם את זה בפה, ואח, נשרפת לו הלשון, זה לא כתוב בתורה, זה אומר לי המדרש, נשרפת לו הלשון, מה שכן כתוב בתורה, שמשה הוא כבד פה, הוא כבד לשון, משה מגמגם, משה מגמגם, למה? כי הוא נשרף מהגחלים. זה יבוא לידי ביטוי בהמשך הסיפור בפרקים הבאים. כרגע מה שחשוב לנו, שמי שמגדל את משה זה אימא שלו. אימא שלו לא רק מניקה אותו, נותנת לו חלב, אלא בטח גם מספרת לו סיפורים. היא מספרת על האבא אברהם ויצחק ויעקב, ועל כל אבותיהם, וזה שהם יהודים, ואחרי שהיא מסיימת להניק אותו, היא משוחררת מהעבודה, אבל משה יודע שהוא יהודי. ואולי יש מי שיזכיר לו שהוא יהודי, כמו אנטישמים לכל הדורות, מזכירים למשה שגדל שם בארמון, אתה יודע שאתה שונה מאיתנו, אתה בעצם ילד יהודי. ואז משה רוצה לצאת אל אחיו. לפי רוב הדעות, משה יוצא אל אחיו כשהוא בן 20 שנה. 20 שנה הוא גדל בארמון, בבית ספר הכי טוב למנהיגות, הוא גדל שם עם כל הילדים של פרו, מכל הנשים שלו, בבית ספר פום, פיקוד ומטה, הוא יגדל להיות מנהיג, ולא סתם. יש אומרים שהגיע עד גיל 40, הוא היה אולי שר צבא אצל פרו, אנחנו לא יודעים בין כמה הוא היה. בכל אופן, הרגש היהודי פתאום מתעורר. זכיתי או לא זכיתי להסתובב הרבה בעולם, וראיתי בהרבה מאוד מקומות אנשים שרחוקים מיהדות, כולל הרבה מאוד ישראלים, אתם יודעים שיש הרבה ישראלים מפוזרים בעולם, ופתאום, באיזשהו שלב בחיים, פתאום מתחילים להתגעגע. אם בארץ הוא היה גר בקיבוץ חילוני, או בסתם איזה עיר שלא קשור בכלל ליהדות, פתאום עם השנים הוא מרגיש צורך. אותו ישראלי שנמצא בגלות, אותו יהודי מרגיש צורך, הנשמה שלו רוצה לשלוח את הילד לבית ספר יהודי. הנשמה שלו רוצה לשלם על חברות לבית כנסת, כי כך מקובל בחוץ לארץ. אז גם כאן, משה רוצה לצאת אל אחיו. התורה מדגישה לי, הוא יודע שהוא יהודי, הוא יודע שהוא יוצא אל אחיו. ויר בסבלותם, כואב לו שהם סובלים, הם עבדים, צועקים עד מתי, כמה עוד. ואז קורה הסיפור החשוב לענייננו. ויר איש מצרי, כן, משה רואה איש מצרי, מכה איש עברי מאחיו. משה מסתכל שאין אף אחד, ויפן כה וכה, ויר כי אין איש, ויח את המצרי ויתמנהו בחול. משה מסתכל שאף אחד לא רואה אותו, הורג את המצרי, קובר אותו בחול. סיפור מספר אחד. סיפור מספר שתיים. שאלנו בהגדרה של השיעור את השאלה, למה? למה נבחר משה להיות המנהיג הגדול? שימו לב, התורה מדגישה לי. נדיר, נדיר מאוד שמתואר לנו מישהו שהוא נביא, שהוא מתואר מאז שהוא נולד. עזוב רגע את שמשון בצד, כי הוא כנראה לא נביא, אבל שמואל, אני יכול לחשוב על שמואל הנביא, שגם כן מתואר עוד לפני שהוא נולד, אבל היחיד חוץ מזה, זה משה רבנו. היחיד שעוד לפני שהוא נולד, אנחנו מכירים את ההורים שלו, מכירים את ההיסטוריה שלו, ואנחנו גם מכירים למה הוא נבחר להיות נביא. שלושה סיפורים ברצף, תגיד לי התורה, מי זה משה? סיפור מספר אחד, הוא לא יכול לראות שאיש מאחיו סובל, אז הוא הורג את המצרי שמרביץ ליהודי. סיפור מספר שתיים, ויצא ביום השני, והנה שני עברים ניצים. ויאמר לרשע, למה תקר רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. סיפור מספר שתיים אומר שמשה יוצא, והפעם הוא רואה שני יהודים רבים. רגע, אם קודם משה עזר ליהודי שהוא מאחיו, למה הוא מתערב? יש פה שני יהודים שיריבו, מה הוא קשור? אבל לא, הוא לא מסוגל. הוא רואה חוסר צדק מספר שתיים, והוא חייב להתערב. אז הוא אומר, למה אתה מרביץ לו? אז הוא בחוצפתו עונה לו, אתה רוצה להרוג אותי כמו שהרגת את המצרי אתמול? תופס משה את הראש ואומר, אני לא מאמין, עלו עליי, עלו עליי. וככה בדמיון שלי אני רואה עכשיו איזשהו פרש שוטר מצרי שרוכב על הסוס ושם שם על הלוח המודעות, wanted, dead or alive, עם סכום כסף של
אלף לירות מצריות, מי שיביא ועם תמונה של משה רבנו. משה מבין, אין ברירה, מחפשים אותי, אני חייב לברוח. ואכן שומע פרעו את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה, ויברח משה מפני פרעו, וישב בארץ מדיין. Run, Forest, run, או בעברית, רוץ, דיאגו, רוץ. וכך משה רץ, והוא מגיע עד מדיין. ולמדיין הוא מגיע, והוא יושב על הבאר. והנה סיפור מספר 3. מה אתה קשור? הוא לא יכול לשבת בצד. הוא לכהן מדיין 7 בנות. מספרת לנו התורה שיש שם בן אדם, איש חשוב במדיין, שאין לו בנים. אז מי הולך עם הכבשים למראה? הבנות. 7 בנות, 1 או 2 או 5, יוצאות למראה. וכל פעם שהן מתקרבות בתור, יש באר, רוצות להשקוט את הצון שלהם מהבאר, מגיעים הרועים, עוקפים אותם בתור, דוחפים אותם, אתם חלשות, זוזו, זוזו, אנחנו רצים לפניכם. משה לא מסוגל לראות חוסר צדק. אז שוב אני חוזר. אני מבין למה משה מתערב כשהוא רואה מצרי מכה עברי. זה מאחיו. אני אולי מבין למה משה מתערב כשהוא רואה שני יהודים רבים. חבל שיהודים יריבו. אבל מה אתה קשור? מדיינים. לא. משה לא מסוגל לראות חוסר צדק. אז הוא הולך ומושיע את הרועות האלה וישק את צונן. הוא משקה את הצון של הרועות, ואז הם חוזרות הביתה, אומר להם אבא שלהם, אוי ואבוי, שכחתם להשקות הכבשים? איך חזרתם כל כך מוקדם? אומרות לו, לא, היה שם איזה איש מצרי אחד שעזר לנו והציע אותנו מהרועים, והוא השקענו את הצון, איזה צחוקים. אומר להם אבא שלהם, איש מצרי עזר לכם? למה עזבתם אותו? הוא בא מדרך רחוקה, תקראו לו ויוכל לחם, בטח הוא רעב. בואו נעזור לו, עזר לכם, בואו נעזור לו. משה מגיע לבית של רעואל, הוא יתרו, ושם הוא יושב, לא תאמינו, אולי 60 שנה. חיים שלמים. משה מתחתן שם עם הבת של יתרו, קוראים לה ציפורה. משה מתחתן עם ציפורה, נולדים לו 2 בנים, גרשום, ומאוחר יותר אליעזר. זהו הסיפור של משה בשלב זה. בפרקים הבאים, בשיעורים הבאים, נספר על משה, מה קרה לו בהמשך חייו, אבל כרגע אני רוצה להתעסק עם שאלה אחת שקראנו. מוזר מאוד. הפעולה הראשונה שראינו של משה רבנו, שהוא יוצא ומכה איש מצרי. האם זה הגיוני שהדבר הראשון שמתעדת לנו התורה ממשה רבנו, זה שהוא רוצח בן אדם? המפרשים באמת עומדים על השאלה הזאת. הרמב"ן כבר לפני 800 שנה אומר, וטעם ויצא אל אחיו, כי יגידו לו אשר הוא יהודי. הרמב"ן אומר לנו, תקשיבו, באמת מישהו דאג להזכיר לו, כמו שאמרנו, שהוא יהודי. והיה חפץ לראותם. הוא יוצא ליהודי מהחממה, מהארמון, בעבור שהם אחיו, הוא מתגעגע לאחים שלו. והנה נסתכל בסבלותם ועמלם, ולא יכול לסבול. ולכן הרג את המצרי, המכה והנלחץ. רגע, רגע. האם משה הוא אימפולסיבי? האם משה פועל מתוך דחף שהוא לא שולט בעצמו? מה קורה פה? לא יכול לסבול ולכן הורג את המצרי? לא הגיוני. האמת היא שזה מתאים מאוד למדרש. יש מדרש די מאוחר שאומר דברים מאוד מעניינים על מה קרה עם משה, אני עכשיו קופץ, לסוף חייו. כרגע משה הוא ילד קטן או בן 20, אני קופץ לגיל 120. ממש לפני שמשה מת, משה נפטר בגיל 120, המדרש מתאר כביכול דו-שיח שלא מופיע בתורה, אבל משה הרי מתחנן, זה כן מופיע בתורה, משה מתחנן להיכנס לארץ. משה מתחנן להמשיך לחיות, הוא לא רוצה למות. אומר לו אלוקים, אין, בגיל 120 אתה מת, אתה לא נכנס לארץ. אומר משה, בבקשה, תן לי להמשיך לחיות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני קורא את המדרש, תראו איזה מדרש יפה. כביכול דיאלוג בין משה לבין האלוקים. תראו איזה יופי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בן מי אתה? אמר לו, בן אמרם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכהת בן מי הוא, כן? הרי משה היה בן אמרם, בן כהת, בן לוי, כן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכולם ממי יצאו, כן? אותו כהת ולוי, ממי הם יצאו? מאיפה זה מתחיל כל הסיפור הזה של בני האדם? ענה לו משה, מן האדם הראשון. אמר לו הקדוש ברוך הוא,
האם נשאר מהם שום אדם חי? אמר לו, כולם מתו. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, ואתה רוצה לחיות? למה אתה חושב שמגיע לך לחיות יותר מאשר כל הדורות לפניך? כולם מתו, זה דרך העולם, זה דרך האדם, צריכים למות. אמר לו, תראו את משה, איזה יופי, החכם עונה לו. אמר לו, משה, ריבונו של עולם, אדם הראשון גנב ואכל מה שלא רצית, וכנסת עליו מיטה. ואני גנבתי כלום לפניך? הרי כבר כתבת עליי בתורה, ומשה עבדי, עבדי משה, בכל ביתי נאמנו, ואיך אני אמות? תראו מה זה. תגידו לי, איפה הצניעות? לא. אדם צריך להכיר את מקומו, ומשה מכיר את מקומו. אומר משה, אדם הראשון גנב, אכל מעץ הדעת, מגיע לו למות. אני גנבתי משהו? תן לי להמשיך לחיות. הרי כבר אמרת שאני נאמן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה גדול מנוח? אמר לו, כן. נוח הבאת על דורו מבול, ונוח לא ביקש רחמים על דורו. ואני אמרתי, ואתה אם תישא חטאתם, ואם עין מחנינה מספרך אשר כתבת. כלומר, אני יותר גדול מנוח. כי נוח, כשאמרת לו, תקשיב, הולך להשמיד את כל העולם במבול, נוח אמר, תשמיד. אמר לו, אלוקים, אתה לא מבין, נשמיד את כולם. אמר לו, נוח, לא אכפת לי, תשמיד. העיקר אני ניצל. אני לא כמו נוח. אני ניסיתי להילחם על בני ישראל. כשהם חטאו, אמרתי, לא, אל תהרוג אותם, תרחם עליהם. הקדוש ברוך הוא ממשיך. אמר לו, כלום אתה גדול מאברהם, שניסיתי אותו בעשרה ניסיונות? הרי אברהם, אבינו, גם הוא מת. למה אתה יותר גדול ממנו? למה לך מגיע לחיות? אמר לו, אברהם יצא ממנו ישמעאל, שיעבדו בניו את בניך. כן, ישמעאל הרשע הזה עוד יעשה הרבה מאוד צרות לאורך ההיסטוריה לעם היהודי. ולכן, אברהם מגיע לו למות, אבל אני לא יצא ממני שום דבר רע. אמר לו, ואתה גדול מיצחק? אמר לו, יצחק, יצא מחלציו מי שיחריב את ביתך, ובניו יהרגו את בניך, כהניך ולוייך. כלומר, מיצחק יוצא עשיו, ועשיו יצאו ממנו עמלק, והאדומים, והרומאים, ועשו הרבה צרות לעם היהודי. ממני לא יצא שום דבר רע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אמרתי לך שתהרוג את המצרי? אופה, והנה הוא הביא לו את זה בהפוכה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מי אמר לך להרוג את המצרי? איך אתה הורג בני אדם סתם ככה לפי דעתך בלי שום בית משפט? אמר לו משה, תראה את משה איזה חכם, מה עונה לו? ואתה הרגת כל בחורי מצרים, ואני אמות בשביל מצרי אחד? תראה מה זה. עונה לו משה רבנו כביכול, כן, שוב אני מזכיר, זה לא מופיע בתורה, זהו מדרש. אתה הרגת כל כך הרבה אנשים. אני רק מצרי אחד הרגתי. אתה הרגת את כל הבחורים של מצרים. מה, אני אמות בשביל אחד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד כאן, תרגיע. ואתה דומה אליי? ממית ומחיה? כלום אתה יכול להחיות כמוני? בום, סוף מדרש. יוצא מכאן בעצם שיש ביקורת כביכול על משה רבנו. איך אתה הורג את המצרי? אבל רגע, לא שמענו שמשה נענש על זה. אז מה קורה פה? האם משה עשה בסדר שהוא הורג את המצרי? יש לנו מדרש נוסף. תראו איזה מדרש יפה שאומר, תקשיבו, במדרש בשמות רבה, מה הסיפור? את מי משה בא להרוג? תכלס, בן אדם שאין ברירה, צריך להרוג אותו, אין ברירה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, נוגסים היו מן המצרים ושוטרים מישראל. בתורה כתוב שיש נוגסים ויש שוטרים. לא נעים להגיד, אבל בדומה לנאצים, שיש את השוטר הנאצי, שיש מתחתיו את הקאפ, או כן, את היהודים, שהם בעצמם שוטרים על שאר היהודים, כן, יש יהודי שממנים אותו להיות שוטר על היהודים, הנוגס ממונה, הנוגס המצרי, כן, ממונה על 10 שוטרים. שוטר ממונה על 10 מישראל. הכל שם מסודר, מתוקתק, והיו הנוגסים הולכים לבתי השוטרים בהשכמה, כן, הנוגס המצרי מגיע לשוטר היהודי, להוציאן ממלאכתם, לקריאת הגבר, כן, כשהתרנגול עוד לפני הבוקר, הנוגסים מגיעים ליהודים, קדימה, שוטרים, תתעוררו, אתם צריכים להעיר את כל העובדים שלכם. פעם אחת, מספר לנו המדרש, הלך נוגס מצרי אצל שוטר ישראל, ונתן עיניו באשתו, שהייתה יפה תואר בלי מום. שימו לב, הנוגס המצרי
רואה את אשתו היפה של היהודי, עדיין לא בוקר, ככה בלילה הוא חצי ישן, השוטר היהודי צריך להתעורר לעבודה, ועדיין חושך בחוץ, ועמד לקריאת הגבר, והוציאו מביתו, תפס הנוגס המצרי את היהודי, השוטר היהודי, והעיף אותו לעבודה, ואז המצרי רואה את אשתו היפה של היהודי, וחזר המצרי ובא על אשתו. ולצערנו, הנוגס המצרי היה, הלך ושכב עם אשתו של היהודי. והייתה סבורה שהוא בעלה, ונתעברה ממנו. כלומר, היא הייתה בטוחה, לילה, עוד לא התעוררה בכלל, זה בעלה הייתה שם במיטה, הלכו לישון ביחד. ונכנסה להיריון מאותו מצרי. חזר בעלה ומצא המצרי יוצא מביתו. הבין מיד בעלה מה קרה פה, שאל אותה בעלה היהודי, שמה נגע בך? אמרה לו הן, וסבורה אני שאתה הוא. אוי ואבוי, אומרת לו אשתו, כן, הוא היה איתי והייתי בטוחה זה אתה. כיוון שידע הנוגס שהרגיש בו, הנוגס שם לב לטעות ולמה שקורה פה, תפס הנוגס את השוטר היהודי, החזירו לעבודת פרך, והיה מכה אותו ומבקש להורגו. שימו לב, כל זה סיפור רקע לסיפור שלנו. משה רבנו עכשיו יוצא, ומה הוא רואה? איש מצרי מכה איש עברי הרבה יותר מהרגיל. והיה משה רואה אותו, הוא מביט בו וראה ברוח הקודש מה שעשה בבית, וראה מה שעתיד לעשות לו בשדה, הוא הולך להרוג את היהודי. הוא רוצה להרוג אותו כדי שלא ידעו על הפדיחה שהוא היה עם אשתו של היהודי. אמר, ודאי זה חייב מיתה, כמו שכתוב, הוא מכה אדם יומת. כאן הגענו לדין מדהים שקיים בתורה, דין מאוד מאוד מסוכן. וכפי שכותב לנו הרמב״ם, כותב לנו הרמב״ם בהלכות רוצח, מהי ההלכה? הרודף אחר חברו להורגו, ואפילו היה הרודף קטן, הרי כל ישראל מצווין להציל הנרדף מיד הרודף, אפילו בנפשו של רודף. שימו לב, יש הלכה יהודית שאומרת, שאם A רואה את B שרודף אחרי C, A מחויב לעצור את B כדי שלא יפגע ב-C. אבל אם יכולים להצילו באיבר מאיבריו, חובה לעשות את זה. כגון שיקו אותו בחץ, כך אומר לנו הרמב״ם, או באבן או בסייף ויקטעו את ידו או ישברו את רגלו או ישמו את עינו, עושים את זה. אם אפשר להציל אותו באחד מעבריו, כלומר, לא להרוג אותו לגמרי. אם אתם רואים מישהו, רודף אחרי מישהו אחר, שימו לב, זה מאוד מסוכן, זה לא, אני לא פוסק עכשיו לפי דין המדינה, אלא לפי התורה. בתורה כתוב, אסור לא תעמוד על דם רעך, אסור לעמוד מהצד אם אתה רואה מישהו רודף אחרי מישהו אחר, אנחנו חייבים לעצור את המישהו הזה שלא יפגע במישהו האחר. אם אין ברירה, אפילו על ידי שנהרוג את הרודף, אבל אם יש ברירה, אסור להרוג אותו. נשאלת השאלה, אם משה ראה שזה המצרי הולך להרוג את היהודי, שימו לב למנגינה, ככה לומדים בישיבה. אם, ככה עם האצבע, אם משה ראה שהולכים להרוג את היהודי, אז למה הוא לא מציל אותו באחד מעבריו? למה משה לא פוגע במצרי, במקום להרוג אותו, תפגע בו באיזה משהו, אל תהרוג אותו, אתה יכול לעצור את המצרי מלהרוג את היהודי בלי להרוג אותו. למה משה הורג את המצרי? שימו לב, יש מדרש נוסף. אספתי פה כמה מדרשים, תראו איזה יופי. אומר המדרש, וייר כי אין איש, כי בן מוות הוא. אומר המדרש בשמות רבה שם בהמשך, שמשה רואה שצריך להרוג את המצרי. רבי יהודה אומר, כי אין איש שיקנה לקדוש ברוך הוא ויארגנו. כלומר, משה אומר, מה זה? אף אחד פה לא מתקומם. רשי גם יביא את זה שם על המקום ואומר, איך זה יכול להיות? איפה כל היהודים פה מסביב עומדים ומסתכלים? אף אחד לא מעיז לעצור את המצרי, הוא הולך להרוג את היהודים, מה קורה פה? רבי נחמיה אמר, ראה שאין מי שיזכיר עליו את השם ויארגנו. היהודים אולי ידעו את הטריק הזה של להרוג על ידי כללה, להזכיר את השם האלוקים המפורש, ואף אחד לא עושה את זה, למה? רבנן אמרי, דעה נוספת שם, ראה שאין תוחלת של צדיקים עומדות עמנו. ולא מזרעו עד סוף כל הדורות. כלומר, זה בן אדם שאין לו תקנה, והוא סתם אפס, ואין ברירה, והוא הולך לעשות פה צרות, כיוון שראה משה כך, נמלח במלאכים, כביכול משה מתייעץ עם המלאכים, ואמר להם, חייב זה הריגה? אמרו לו, הן. משה מתייעץ עם הבדין של מעלה, אמרו לו, כן, אין ברירה,
הדאוד הכתיב, זה מה שכתוב, וירא כי אין איש, שילמד עליו זכות. שלושה פירושים פה ראינו מה זה פירוש הפסוק, וירא כי אין איש, אין אף אחד שיכול לבוא לעזור ליהודי, או אין אף אחד שיבוא ללמד עליו זכות, ויח את המצרי. במה הרגו? שימו לב איזה מדרש יפה, מאוד מפורסם. איך הרג משה את המצרי? רבי אביתר אמר, היכהו באגרוף. משה היה בריון, נתן לו אגרוף, בום. ויש אומרים, מגרפה של טיט נטל והוציא את מוחו. טח, נתן לו מגרפה בפרצוף. ורבנן אמרי, הדעה השלישית, הזכיר עליו את השם והרגו. הוא אמר את השם המפורש וככה הוא מת. עכשיו אני מבין. אולי לפי חלק מהדעות האלה, משה בעצם לא התכוון להרוג. הרי אם אתה נותן אגרוף למישהו, זה בדרך כלל לא הורג. ואפילו מגרפה, אתה נותן מכה למישהו בראש, בדרך כלל לא מתים מזה. אז משה כן היה בסדר, כי הוא לא התכוון להרוג. מה לעשות שהמכה כן הרגה אותו? אבל יותר מזה, גם לפי רבנן שאמרו שמשה היה כזה עדין, וגם יכולות אדירות של להגיד את השם המפורש, הוא קילל את המצרי עם השם של אלוקים, וככה הוא הורג אותו? יכול להיות שבעדינותו, משה לא היה מסוגל לגעת במצרי הזה, ולכן הוא בעצם לא יכול היה להצילו באחד מעבריו, לא יכול לעשות בערך, ולכן אין ברירה, הוא הורג את המצרי. אני לא יודע אם אתם עדיין איתי, אבל אני חשבתי הרבה על הסיפור הזה, והגעתי כאן לחידוש מאוד גדול, לא יודע מי אומר אותו, אבל אני חשבתי, לא יודע אם אתם מכירים, אבל יש דין בתורה במקום אחר, שנקרא רוצח בשגגה. אם אדם הורג מישהו בטעות, אומרת התורה בספר במדבר, פרק למד ה', וגם בספר דברים, פרק י' ת', אומרת התורה שאם מישהו הורג בטעות, הוא בורח אל עיר מקלט, ושם הוא נשאר, עד שימות הכהן הגדול, ואז הוא חוזר הביתה. הוא הרי רק בטעות. הרק בטעות יוצא לסוג של גלות כזאת, שם הוא נשאר עד שהוא חוזר. ואם מסתכלים על הסיפור של משה, הרי זה בדיוק מה שקורה. אחרי שמשה הורג את המצרי, הוא בורח למדיין. הוא בורח כביכול לעיר מקלט, מאימת גואל אדם, מאימת המצרים. עד מתי? עד מות הכהן הגדול כתוב שם בתורה, זה בעצם עד חלוף הסכנה, יאמר למשה בעוד שני פרקים, על ידי הקדוש ברוך הוא, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. בזה בעצם התכפר למשה. למה זה לא נחשב לו כחטא? אנחנו יודעים שמשה לא ייכנס לארץ, בגלל חטא שהוא לא היכה, שהוא לא דיבר עם הסלע, אלא הוא היכה בסלע. הוא איבד את קור הרוח, נדבר על זה פעם בהזדמנות אחרת. אבל משה לא נענש על זה שהוא הרג את המצרי. למה? כי את העונש שלו הוא חטף. עשרות שנים הוא יישב שם בגלות רחוק מאחיו, עשרות שנים הוא יהיה שם במדיין, ושם הוא יישאר עד שכבר הפרעו הזה מת, כביכול הכהן הגדול, וכבר יש דור חדש, וכבר לא מבקשים את נפשו, והוא יכול להינצל. לסיכום, למדנו הערב את הסיפור של משה, ועמדנו גם במשימה להסביר דבר מאוד מסוכן שנקרא דין רודף. לא הספקתי להכניס פה פוליטיקה, שהיה פה לצערנו בן אדם, קראו לו יגאל עמיר, יגאל עמיר שחובש כיפה, משחק אותה כאילו הוא דתי, לא יודע איך אדם יכול לקרוא לעצמו דתי אם הוא רוצח. יגאל עמיר רצח את ראש הממשלה יצחק רבין, והוא השתמש בטיעון המסוכן הזה שנקרא רודף. יגאל עמיר אמר, רבין רודף אחריי ואחרי משפחתי ונותן נשקים ורובים לערבים, לאויבים. אז אין ברירה, אני חייב להרוג אותו כדי שהוא לא יאיים עליי. שימו לב כמה דת עלולה להיות מסוכנת. יש רוב האנשים לא לוקחים את זה למקום כזה, ורוב האנשים עושים את זה כמו שצריך, אבל יש גם דוגמאות קשות, לא אצל משה. משה רבנו כן הרג בטעות, או לא בטעות את המצרי, הוא בכל אופן מציל את היהודי, זה מתבקש, אין דין ואין דיין, אין ברירה שם במצרים, הכל מושחת, משה עושה את הדבר הזה, וזה לא נחשב לו כחטא, בשונה מיגאל עמיר שיושב בכלא, לשנים ארוכות, אצל משה זה לא חטא, ומשה בעצם ימשיך, ועכשיו אנחנו מבינים בזכות זה שהוא מאוד אוהב צדק, ולא מסוגל לראות חוסר צדק, בין אם זה שני
יהודים שרבים, או מצרי שמכה יהודי, או אולי בגלל סתם רועים שרעים לנשים אחרות שבאות לשאוב מים בבאר. משה, מובן לנו למה הוא נבחר להיות המנהיג הגדול שיוציא את בני ישראל למצרים. עד כאן דברנו לערב זה.